לגבי מעבר של אובייקט מפחיד, משהו שמפחיד את הסוס. בסדר? אנחנו לא יכולים להרגיל את הסוס לכל דבר שנפגוש בדרך. בסדר? בטח אתם לא, אתם רוכבים כל יום במקום אחר, בזמן אחר, יש דברים, אתם לא יכולים להרגיל את הסוס להכל. אנחנו חייבים לבנות כלים ואימון מול הסוס, שבעצם יהיה לנו גבולות מאוד ברורים שדרכם, בעזרתם נוכל לעבור כל דבר. מה זה אומר? אני מחבר את זה לתרגילים הבסיסיים שעשינו קודם. אני מבחינתי, מושכה שמאל ורגל שמאל זה קיר, הסוס לא עובר את זה. לא רק שהוא לא עובר את זה, אם זה נסגר עליו הוא זז לצד שני. בסדר? זה מה שלימדנו אותו קודם. מושכה ימין ורגל ימין זה קיר בצד ימין. הוא לא עובר את זה, ולא רק שהוא לא עובר את זה, אם אני אסגור את זה, הוא יזוז לצד שני. בסדר? אם אני אמשוך במתג, הוא יזוז אחורה. זה קיר קדמי. אם אני אדרבן עם שתי הרגליים קדימה, הוא יזוז קדימה. אני אסגור קיר קדמי, הוא יעצור וילך אחורה. אני אבעט קדימה, הוא יצא קדימה. בסדר? בעצם אני באימון שלי עם הסוס באילוף סוגר אותו מארבע כיוונים, בונה 4 קירות, שם את הסוס בתוך מסגרת מאוד ברורה. עכשיו לגבי מעבר של דברים מפחידים, מכיוון שאני לא יכול להרגיל את הסוס לניילון הזה ולשלולית שאני אפגוש מחר ומחרתיים זה יהיה שלולית אחרת, אני לא יכול להרגיל אותו לכל מה שאני אפגוש. אני חייב ללמד אותו שאת המסגרת הזאת לא פורצים. אם אני אצליח שהמסגרת הזאת, 4 קירות האלו יהיו מספיק ברורים לסוס ושמשהו מפחיד אותו הוא לא דבר ראשון יברח מהמסגרת, אלא המסגרת תהיה מספיק חזקה שאני אוכל להחזיק את הסוס בתוכה, אני אוכל לעבור בכל מקום. בסדר? זה הרעיון. כשסוס מפחד לי ממשהו, אין לי בעיה עם זה. הוא מפחד מניילון, מפחד משלולית, אני לא כועס על זה שהוא מפחד אף פעם, אני לא ילחיץ אותו, אני לא אגיד לו עכשיו אתה חייב לעבור. אני רק כועס אם הוא לא מקשיב לי, וגם אז אני לא כועס, אני מלמד, אני מראה לו שאי אפשר לא להקשיב לי. אי אפשר לברוח דרך הרגל, דרך המתג, או לברוח אחורה. כל מה שאני רוצה שהוא יבין זה שמותר לו לפחד, לגיטימי לגמרי, אסור לברוח מהמסגרת שלי. מה זה אומר בפועל? אני אגש עוד רגע למשהו מפחיד, בסדר? אני רוצה לחצות עכשיו את הניילון הזה, אני משאיר לסוס את הדרך קדימה פתוחה. אני לא ילחיץ אותו קדימה, אני אשאיר אותה פתוחה. אני סוגר את צד ימין, סוגר את צד שמאל וסוגר את האחורה. כל פעם שהוא ינסה לברוח, אני אחסום את זה באותו רגע. כל פעם שהוא יחשוב קדימה, אני אתן לו לעמוד ולראות שהכל בסדר. לאט לאט אני גם מנסה להתקדם, אבל זה לא יהיה המטרה. אני נותן לו להבין שמותר לו לפחד מהסקרנות שלו הוא יעבור, אסור לו לברוח. בעצם הברירה היחידה שאני משאיר לו זה לעבור, אבל אני לא מכריח אותו לעבור, שזה מאוד חשוב שתשימו לב. עכשיו, אם יהיה לי איזושהי בעיה, אני אפתור את הבעיה מהשורש. אם אני אגיע לפה והסוס יברח ימינה, הפתרון שלי יהיה לא להרגיל אותו לניילון הזה, לפתור את זה שהוא ברח ימינה. בואו ננסה רגע לראות איך זה עובד בפועל. הוא רוצה להסתכל, הכל בסדר, הוא נעצר מעצמו, אני לא כועס. הדרך קדימה פנויה, המושכות משוחררות, אני לא אמשוך אותו אף פעם. ברגע שהוא יחשוב לברוח לאחד הצדדים, אני ישר יחסום את זה עם הרגל. אני אבקש ממנו קצת קדימה, ועוד פעם, אני לא מכריח את הקדימה. יפה. הסוס הזה הוא מאוד סקרן, אז רק מסקרנות זה עבד. עוד רגע ניגש למשהו אחר. עכשיו הגשר מבחינת הרוחב שלו והנדנוד שלו הוא לא עלה אף פעם, הוא פשוט על שתי הדברים האחרים עשה פעם אחת והוא אדיש לגמרי אליהם, אז ננסה לעלות הרמת קושי. בסדר, הגשר הוא בדיוק ברוחב של הסוס, יהיה לו פה הרבה יותר עניין של לברוח לצדדים, תנסו להסתכל על התיקונים של הרגליים, ומה שעוד יכול להיות שמתי שזה יזוז תחתיו שהוא קצת ייבהל. אני מבחינתי לא אכפת לי אם הוא כבר עומד על זה או לא עומד על זה, אלא כל פעם שהוא זז לאחד הצדדים אני מתקן. כל עוד הוא נשאר ישר, הכל בסדר. ברח הצידה, אני שם רגל, לא אכפת לי כבר אם אני על הגשר או לא, אני אדחוף אותו מהרגל הזאת. דחפתי יותר מדי,
אני אתקן מהרגל הזאת. אני רוצה שיהיה לו מאוד ברור הגבולות של הצדדים, שלא מתעסקים איתם. עוד פעם, הוא חושב לברוח, אני שם את הרגל, מחזיר אותו לאמצע. חושב לברוח, אני שם את הרגל, מחזיר אותו לאמצע. אני לא אומר לו כרגע תרד, תעלה, הוא עושה מה שנוח לו, כל עוד הוא ישר. יפה. תנסו להצליח לראות את הרגליים לפני שהסוס בורח. כל פעם שהוא רק מתחיל להישען לצד מסוים, כבר באה שם הרגל ובעצם חוסמת. טוב. עכשיו קצת תנערו אותו שיהיו בו גלים, שיהיה מפחיד, אבל תתקרבו לפה. זהו, תעמדו עכשיו במקום ופשוט תנערו את זה שיהיה קצת מפחיד. עכשיו, כשאני מנסה להתקרב לזה, בואו רגע אליי. הרעיון הוא אותו רעיון. בסדר, כל עוד הסוס בורח בקצב שזה יתקדם, אז הכל בסדר. ברגע שהוא חושב ימינה או שמאלה, תתרחקו עכשיו חזרה, ברגע שהוא חושב ימינה או שמאלה, אני שומר עם הרגל. וראיתם כאן עכשיו שזה באמת פעם ראשונה שלו, הוא יראה שהוא מפוחד, הוא התקפל קצת, הוא יראה הכי הרבה פחד שסייח יכול להראות, אבל היה לו ברור שהוא לא בורח לשום מקום. מוכר. עכשיו, את אותו הדבר, אחרי שעשינו את זה והרגלנו, פשוט נבקש מכם רגע לנער את זה, והשלב הבא יהיה לבוא מהצד ולעבור על יד זה, שבעצם צד ימין, תעמדו במקום ורק תנערו. צד ימין הוא רק, אין לי עבודה כרגע, רק אני צריך לתמוך אותו עם צד שמאל, ומה שכן אני אנסה זה להגיד לו לא רק שאתה מפחד, עכשיו אתה גם תעשה צעד ימינה. אז הוא עושה צעד ימינה והלך, אני חוסם לו את הקיר פה, תנו לזה לא. בסדר, אני רוצה, תשימו לב, מי שמצליח לראות שאני עם רגל שמאל ויד שמאל באמת מחזיק את הסוס. מה שאני ארצה לקבל זה באמת צעד אחד יפה, שהוא זז מזה, למרות שהוא מפחד, למרות שהכל, הרגל שלי זה הדבר החשוב יותר. אני אעשה את אותו הדבר לצד השני. שימו לב שהוא לגמרי מפוחד מזה, אבל הוא גם לגמרי בין הרגליים והמושכות. סוג קצת יותר רעש. בסדר, עכשיו הוא לגמרי נשען על רגל ימין שלי ועל יד ימין שלי, אבל ברור לו שהוא לא בורח משם. מה שאני אנסה עכשיו זה גם להראות לו שהוא צריך לזוז מהם לכיוון מה שמפחיד אותו. יפה. עכשיו הדבר הבא, זה לא חדש לכם, ראיתי אתכם עם צפצפות וטופים בשפרעם. בואו רגע תהיו מאחוריי. צריך להגביר את הרמת לחץ שלו. תעשו רעש קצת. אותו הדבר הבאתי לו מאחור, הוא יחפש לרוץ, כרגע הוא חושב על לברוח ימינה, אני מראה לו שזה לא אפשרי, שמאלה, הבאתי לו בהתחלה שזה לא אפשרי, קדימה זה היה התגובה הראשונה, גמור איתו שזה בורח ממנו. השלב הבא, אני אבקש ממנו, אתה תתקרב צעד אחורה לתוך זה. עוד פעם הוא מנסה לברוח, כל מה שאני עושה זה חוסם, הוא נשען על רגל ימין, אני אומר לו אתה צריך לזוז שמאלה. פה הוא נשען על רגל ימין, כל מה שאני אעשה, אני לא עסוק בלהחזיר אותו, אני עסוק בזה שהוא זז לי מרגל ימין. ברגע שהוא זז טוב מרגל ימין, אני יכול לעמוד חזרה. עכשיו שוב פעם אני אבקש לנו את מה שהכי מפחיד אותו, להתקדם אחורה לכיוון הזה. הוא בורח מרגל שמאל, כל מה שאני עושה זה חוזר לאמצע. כל מה שאני רוצה להראות לו פה והעליתי את הרמת שזה בעצם בשביל שהוא יבדוק את המסגרת ושאני אראה לו שהמסגרת הזאת היא יותר חשובה ממה שמפחיד אותו. ועכשיו הוא אפילו מסכים לזוז לתוך זה. זה מספיק.